אוקיי, אז היום אנחנו מדברים על שימוש בטכניקות ליצירה של מוקאפ. נשלב כמה דברים שאנחנו כבר מכירים ככה, כדי לקחת איזושהי תמונה, כן? אנחנו מתחילים איזושהי תמונה שאנחנו מורידים באינטרנט. בעצם המטרה פה היא לייצר איזושהי יכולת שהיא לא תלויה באמת במוקאפים שיש לנו באינטרנט, אלא נותנת לנו יותר חופש פעולה, ובעצם בעזרת הטכניקות האלה לבוא ולעשות מניפולציות על התמונות, לשתול בהם אובייקטים ככה שהם יראו יחסית טבעיים. אז אנחנו רוצים לדבר על הדברים שיעזרו לנו כאן, ליצור את האפקט הזה של תמונה פה שלקחתי, בעצם ושתלתי אותה ככה בספר. אפשר לראות את התמונה המקורית, זו תמונה המקורית. התוצאה היא עוד לא מושלמת, אני חייב להגיד, אבל היא מספיק טובה כדי שנתחיל איתה, ולאט לאט נזרום ונשפר את הדברים. אז כמו שאמרתי, זאת התמונה המקורית, ככה הורדתי אותה, תמונה של ספר, ואני הייתי רוצה שבשיעורים הקרובים ככה ניקח אותה מהמצב הזה קדימה, ולאט לאט נוסיף עוד שכבה של מורכבות ועוד שכבה בפוטושופ אולי גם. וככה לאט לאט נחסה כל מיני שיטות עבודה. אז בואו נדבר על איך אנחנו יוצרים את מה שאנחנו רואים כאן. איך אנחנו יכולים ליצור לנו איזשהו מוקאפ שבאמת בעזרת סמארט אובג'קט ככה, אנחנו יכולים להכניס אליו כל תמונה ולא משנה איזו תמונה. אוקיי, בואו ננסה להכניס כאן איזושהי תמונה אחרת, יש לי כאן כל מיני תמונות. אז לא משנה איזו תמונה אני אגרור, ככה ומקם אותה בגודל הנכון, ואשמור, אמור לקבל את המראה הזה בעצם. התמונה כבר בפנים, יש לנו הצללות במקומות הנכונים, יש לנו איזושהי זווית בכלל שנוצרת, בגלל הקטע של הדף, אוקיי? אז בואו נתחיל, בואו נדבר על זה. בואו נגרור שוב את התמונה שלנו, ממש לתוך הפוטושופ פה למעלה בטאבים, ונתחיל מההתחלה. אז בעצם מה שאנחנו רואים כאן, זה הלייר המקורית. אנחנו תמיד נרצה ליצור מעל הלייר המקורית שלנו את הדברים. מעל השכבה של התמונה, אז אני תמיד, אני לא אבצע בשינויים, אני רוצה לשמור עליה כמו שהיא, פשוט רוצה להוסיף עליה smart objects ו-adjustments. אז מה שאני אעשה, אני פשוט יוסיף לר חדשה תמיד, זה איזושהי דרך פעולה כזאת, שתמיד מבטיחה שלא ניצור דברים על הלר הזאת. כי עכשיו נגיד אנחנו הולכים ליצור, בעזרת הקליק כאן של הריבוע, איזשהו ריבוע. תמיד רוצה לשמור על הדברים בלר נפרד. אז אני הולך ככה לצייר לי את הריבוע בגודל שיחסה את העמוד, אוקיי? זה לא חייב להיות בדיוק, אבל זה יכול להיות ככה קרוב מספיק, אוקיי? יצרתי לי פה את הריבוע, בואו נגדיר לו מילוי בצבע מסוים, נגיד ירוק, וללא קו מתאר, ובשלב הבא אני יוצא ככה לגשת פה לאופסיטי וטיפה לגרור שמאלה, טיפה הרבה, ככה כדי שאני אראה עד לאיפה השייפ שלי מכסה. אז יצרנו לנו ריבוע. השלב הבא הוא כמובן להפוך אותו לסמארט אובג'קט, כדי שאני אוכל בהמשך לבוא ולערוך את התמונה שיש בפנים, כמו שעשינו לפני רגע. אז מכה שמני על הלר, convert to smart object. הפכתי את הריבוע לסמארט אובג'קט, ואני יכול גם, אם הייתי רוצה, ככה מכה שמעניק פה איפה שהעין, לתת לו איזשהו סימון, שאני אדע שזה ה-smart object שלי. אוקיי? נקרא לזה right page, נכון? העמוד הימני במוקאפ. והשלב הבא הוא בעצם, תחיל לסדר כאן את הדברים. אז כמובן שהשייפ שלנו עדיין בולט מבחוץ, ואנחנו רוצים לעשות את הדבר הבא, Ctrl T, כדי לשלוט באמת על הגודל שלו. אני יכול רגע ככה להוריד אותו, שיהיה קרוב
נכון? ככה לשחק עם הגודל שלו. והדבר הבאמת חשוב שאנחנו נעשה זה נלחץ כאן על וורפ, אוקיי? יש את האופציה הזאת שקיימת לנו כאן למעלה. אנחנו עוברים למצב של וורפ, מופיעות לנו פה הידיות, שבעזרתן אנחנו יכולים להתחיל לשחק עם האובייקט. למה אני מתכוון? אם עכשיו אני אתקרב, יש לי פה את הידית, אני יכול להרים אותה, ושימו לב איך האובייקט שלי, המלבן הירוק, התחיל לקבל את הזווית. אז אני יוצר פה את הצורה הזאת של הדף, כן? אני לאט לאט אתחיל לדייק בעזרת הנקודות שיש לי, נכון? אני אתחיל להזיז אותו כאן למטה, וגם כאן למטה, כדי שהוא יגיע לי ככה ישירות על הדף, ובעזרת הידיות, אני יכול לקחת הידיות אחורה, למטה, ואני אדייק בעצם את המיקום של המלבן על גבי האימג' אוקיי? כרגע אנחנו יוצרים איזשהו משהו ראשוני, עוד מעט אנחנו כמובן נשים בפנים תמונה ונראה מה יצא לנו. כרגע אנחנו רק מניחים את הדברים במקום, אוקיי? אפילו לא הייתי מדייק ככה עד לרמה הזאת בשלב הזה, אבל בסדר, דייקנו. וכמובן שגם למטה, אני ככה מגלגל למטה, מתקרב, וגם כאן אני מעלה את הנקודה עד למקום שבו היא צריכה להיות. עם רווח כמובן אני זז, אני נשאר בזום הזה, אני נשאר קרוב, ועם רווח אני זז, מסדר את הנקודות. אוקיי, ועם הידיות אני מדייק את המקום. אוקיי, אז דייקנו את המיקום בעצם של המלבן, אני אאשר את זה פה למעלה V, ובעצם אני יכול להחזיר עכשיו את האופסיטי, אני יכול בעצם לראות יותר בבירור מה קורה, אני אחץ דאבל קליק כדי להיכנס לתוך הסמארט אובג'קט, יכול להחזיר את האופסיטי של המלבן הזה ל-100, לשמור, לצאת ולראות שבאמת אני מכסה ככה את כל הדף. השלב הבא הוא להוסיף אולי איזושהי תמונה, אוקיי? אז שוב דאבל קליק, ובואו נוסיף את התמונה שלנו מקודם. גורר אותה פנימה, ובגלל שאנחנו בתוך הסמארט אובג'קט הזה, שיש לו מידות מסוימות, יש לו רזולוציה, נכון? מסוימת, התמונה צריכה להתאים למה שקורה פה בפנים, אז נגדיל אותה עכשיו עם שיפט ואלט ביחד, כדי לשמור על הפרופורציות שלה, ואני מגיע למצב שהיא מגיעה בגובה לסמארט אובג'קט, שומר, והנה התמונה שלנו. אז הצלחנו להביא את התמונה, יש פה עוד מקום לשחק עם הזווית פה של הדף, כי כמו שאנחנו יודעים, כשהדף ככה מתקפל, יש לו איזושהי זווית, נכון? אולי זה ניואנס ככה קטן, כן? החלק הזה יותר ככה בזווית למטה, זה יותר על הצד, אבל אנחנו גם יכולים להגיע לפה, לדבר הזה. אני אוריד ככה את האופסיטי, בואו נראה אם זה יעזור לנו, לא, זה יוצר רק יותר בלגן. אז אני שוב חוזר, קונטרול T, ולא לשכוח לחזור שוב למצב של וורפ. ועכשיו אני יכול בלייב ככה לסדר לי את הידיות, שימו לב איך הכל זז, כן? או נגזים את זה קצת. איך הכל מקבל זווית ומתארך ככל שאני לוקח את הידית ימינה, אוקיי? אבל דווקא בספר, ככל שהתמונה ככה מתקרבת למרכז, דווקא נהיית יותר ויותר ככה דחוסה, אז דווקא אני ארצה לקחת את הידית הזאת שמאלה, ואולי את הידית הזו להזיז. אבל כמובן שזה תלוי באיך הדברים נראים. אוקיי. סך הכל הדברים נראים טוב. אז הדבר הבא הוא להוסיף טיפה הצללות. אז שיטה ככה שלי נוחה, יכול להיות שלכם יש את השיטה שלכם, היא להוסיף איזושהי לייר מעל, אוקיי? בואו ניצור גרופ, אתם יודעים מה? בואו נקרא לזה גם Right Page Group. והוספתי ככה לייר מעל הסמארט אובג'קט שלנו, ומה שאני עושה זה נורא פשוט, אני עובר לכלי של הברש, אוקיי? המברשת שלנו, הנה היא.
ואני פשוט מצייר עם צבע שהוא שחור, עם מברשת שהיא די ככה גדולה, אני יכול אפילו להגדיל אותה. אוקיי, ואני יכול להתחיל לצייר פה על האזורים, אני מברשת רכה, אוקיי, על האזורים שהם הופכים להיות מוצללים. השלב הבא זה כמובן להוריד את האופסיטי בהרבה, הרבה הרבה הרבה, עד שנקבל איזושהי הצללה. וכמובן אני אפעיל את הקליפינג מסק, נכון, עם אלט ולחיצה, כדי שכל מה שאני מצייר פה בלייר הזאת יופיע רק על גבי הדף הימני, נכון? ולא על גבי שאר האימג'. אז אני יכול ככה להוסיף את ההצללה שלי, זה מאוד עדין, יכול להעלות טיפה את האופסיטי כדי לראות את ההשפעה שלה. בואו נגזים את זה כדי שנראה ממש בבירור איפה, עד לאיפה הצללה מגיעה. ואני תמיד יכול לתקן את זה, או עם מסק אם הייתי רוצה, ממש על השכבה החדשה שיצרנו, של השדו, נקרא לזה. נכון, צל. אז על גבי השכבה הזאת, אני יכול לעבוד עם מסק ולהסתיר חלקים מהצל הזה שציירתי. אז לא להתבלבל, עכשיו אני שוב עובד עם הצבע השחור, אבל הפעם אנחנו על המסק. הפעם אנחנו פשוט מסתירים חלקים, מעדנים חלקים. ואני אוריד שוב את האופסיטי, עד שנקבל איזושהי נראות כזאת. אוקיי, שנראית, זה היה לפני, זה אחרי, הוספנו איזושהי הצללה. אני יכול קצת להוסיף למטה אולי, באזורים האלה. ושוב לשחק עם המאסק, ליצור איזושהי נראות יותר מעניינת. אוקיי, אז שוב, לפני, אחרי, קיבלנו את זה. בואו נעשה עוד טסט, בעצם נלחץ דאבל קליק, נחליף את התמונה הזאת. נראה שזה עובד לנו בעוד תמונות, נכון? אנחנו רוצים ליצור איזשהו משהו שימשיך ככה, ימשיך להיראות טוב, גם כשאנחנו מחליפים את התמונה. אז בואו נגדיל, נאשר, נשמור, בואו נזיז את זה טיפה לכאן. וגם כאן אנחנו יכולים להסתכל ולראות, אולי הצללה פה היא טיפה יותר מדי. אולי אני יכול קצת להנמיך את האופסיטי כאן, שלא יהיה יותר מדי. שיהיה ככה. אוקיי, תמיד לנסות, לתקן, אולי אפילו עוד. וכמובן, אני יכול לעלות ולהוריד את האופסיטי בהתאם לתמונה שהכנסתי. יכול להיות שהתמונה הראשונה שהייתה פה, אוקיי, יותר בהירה, אולי בגוונים שלה. וזאת טיפה פחות, יותר קהה. אז תמיד אפשר לשחק עם הדברים, האופסיטי זה נורא פשוט. בואו נחזור לזאת. ועוד משהו שאפשר לעשות, זה טיפה להוסיף אולי adjustments. אז שוב, אני יכול להוסיף פה אולי curves, כל תלוי באמת בתוצאה שאנחנו מחפשים, אולי משהו כזה. לשחק, להגזים את העניין של הבהירות פה למעלה. אוקיי? לפני, אחרי, קבל איזושהי תוצאה אחרת. גם לאג'סמנט הזה אני יכול להוריד את האופסיטי. אני לא חייב תמיד להיות על ה-100%, אני יכול לתת השפעה חלקית בעצם בעזרת האופסיטי. יכול תמיד להוריד את האג'סמנט. די מינורי, אבל זה גם נותן לנו איזשהו אפקט. מגניב. שאלות עד לכאן? לאיפה שהגענו? אין שאלות בינתיים. אחלה. מעולה. אז אנחנו נעצור כאן היום. מקווה שהיה מלמד, מקווה ש... לקחתם מזה משהו, גם עם העבודה עם וורפ, גם עם העבודה עם השדו והאג'סמנטים, ואנחנו נמשיך לשיעור הבא.